ועכשיו תעלה לדבר דוקטור ליאת מעוז, ראש היחידה לפרויקטים ותכנון ותקצוב, שתדבר על אפשרויות ההשתלבות כסגל אקדמי בארץ ועל שמירה על קשר בזמן השהייה. טוב, שלום לכולם, ברוכים הבאים, תודה רבה ויטל, תודה רבה נועה. הזמן הוא מאוד קצר, מה שרציתי זה טיפה לספר לכם על התוכניות שלנו במל"ג ות"ת כדי לסייע לכם ולאנשים אחרים לחזור לארץ ולהשתלב כסגל אקדמי ואיך לשמור על קשר בזמן שאתם בחו"ל. אני מאוד אשמח אם יש תוך כדי איזה שאלות, אל תתביישו, פשוט תשאלו כי זה יעזור. אוקיי, אז בעצם מה שרצינו היום זה לדבר על כמה דברים. קודם כל טיפה לתת רקע על מערכת ההשכלה הגבוהה בארץ בכלל, אתם כולכם חלק מהמערכת אבל יכול להיות שאתם לא מכירים את התמונה הגדולה וחשוב לי שכן תדעו איפה אנחנו נמצאים היום ומה התוכניות שלנו לשנים הקרובות. קצת על שמירה על קשר וקבלת מידע כשאתם בחו"ל וגם כל היום יעסוק בזה. וקצת על מענקים, תוכניות וערוצי השתלבות בארץ כשאתם חוזרים. מעבר לזה, היו דפי מידע בכניסה, כולל הרבה מאוד מידע לגבי מלגות לפוסט-דוקטורט בחו"ל. אני לא אכנס לזה, אבל כל המידע נמצא שם. אוקיי, אז אני מתחילה קצת לגבי המערכת. קודם כל, מי אנחנו שתדעו, המל"ג והות"ת? המל"ג הוא הגוף המרכזי במדינת ישראל שאחראי על כל מה שקשור להשכלה גבוהה, מחקר והוראה לתארים אקדמיים. הוא נותן אקרדיטציה לתוכניות אקדמיות, למוסדות להשכלה גבוהה ומבצע תהליכים של הערכת האיכות. הוות"ת, הוועדה לתכנון ותקצוב, היא בעצם גוף שנוצר ב-77 כדי להיות איזשהו סוג של חוצץ בין הדרג הממשלתי הפוליטי לבין המוסדות להשכלה גבוהה. הוא עוסק בכל מה שקשור לתכנון מערכת ההשכלה הגבוהה בכללותה ולתקצוב שלה. הוא בעצם מחלק את התקציב כולו של מערכת ההשכלה הגבוהה, היום משהו כמו 8.5 מיליארד שקלים, בין המוסדות השונים והפעילויות השונות שיש. אוקיי, אז מבחינת המערכת, היום יש לנו בארץ 67 מוסדות להשכלה גבוהה, מתוכם 8 אוניברסיטאות, כולל אריאל שנוספה השנה, והאוניברסיטה הפתוחה. 36 מכללות אקדמיות, מתוכן 21 הן מכללות מתוקצבות, מה שנקרא ציבוריות, מתוקצבות על ידי הות"ת, ועוד 15 מכללות פרטיות, ובנוסף עוד 22 מכללות להוראה, שמתוקצבות בעצם על ידי משרד החינוך, לא על ידי ות"ת. המוסדות האלה, מוסדות מעולים, אתם בטח מכירים את דירוג שנחאי, דירוג עולמי למוסדות לאוניברסיטאות, יש לנו 3 אוניברסיטאות שלנו שנמצאות ב-100 הפותחות בעולם, וכשאתם מסתכלים על תחומים מסוימים כמו מדעי המחשב, מתמטיקה, כימיה או פיזיקה, המוסדות שלנו מדורגים מאוד מאוד גבוה בדירוג העולמי. מעבר לזה יש היום בכלל המערכת מעל 300,000 סטודנטים, זה שיא של כל השנים, שבעצם היום יותר מחצי מאנשים בשכבת הגיל המתאימה מגיעים להשכלה גבוהה בישראל, זה אחוז מאוד מאוד גבוה גם ביחס לעולם. וסך הכל יש לנו משהו כמו 6,600 חברי סגל באוניברסיטאות ובמכללות, כשזה נספר במונחי משרות מלאות, זאת אומרת אנשים יש יותר ומשרות מלאות זה 6,600, בחלוקה הזאת בין אוניברסיטאות למכללות. עכשיו זה פחות או יותר המצב היום, אבל אתם צריכים להבין שאנחנו נמצאים אחרי תקופה של גידול מאוד מאוד מואץ של המערכת. אז אם אתם מסתכלים על מספר הסטודנטים במדינת ישראל לאורך השנים, אתם יכולים לראות עלייה פשוט עצומה. במשך 20 השנים האחרונות מספר הסטודנטים בישראל גדל כמעט פי 3, אוקיי? מ-100,000 פחות או יותר ל-300,000 היום. אגב, מה שמעניין אתכם אולי מבחינת הדוקטורנטים גם, אנחנו נמצאים בשיא של כל הזמנים כמעט, כשהיום כמעט כל שנה מדינת ישראל מייצרת עוד 1,500 בעלי תואר דוקטור, אוקיי? אתם לא לבד. כל מי שמקבל תואר דוקטור במדינת ישראל, כן. גם רופאים? גם ברפואה. לא, PhD, אלה כל, סליחה, לא, לא, כל תארי PhD, תודה. הגידול הזה במספר הסטודנטים כמובן לווה בגידול מדהים במספר המוסדות, אתם יכולים לראות פה את המוסדות להשכלה גבוהה, בכחול אוניברסיטאות, באדום מכללות אקדמיות ובירוק מכללות להוראה, ואתם רואים ממצב שבו בעצם היו האוניברסיטאות ועוד קומץ של מכללות יחסית מתמחות, למצב שבו היום, כמו שאמרתי, 67 מוסדות, מסוגים שונים, מפוזרים על פני הארץ, וזה בעצם מה שתרם לנגישות המאוד גבוהה להשכלה גבוהה בארץ. עכשיו, כל זה כמובן תהליך מדהים ויפה, ואנחנו מאוד שמחים שיש כזאת נגישות להשכלה גבוהה. הבעיה הייתה שהתקציבים שהופנו להשכלה גבוהה לא גדלו באותו קצב של מספר הסטודנטים ולא של מספר המוסדות. וזה בעצם הביא לתהליך של 20 שנה של שחיקה מתמדת במערכת.
זה אומר שהרבה תקנים לא נפתחו מחדש. זאת אומרת שאנשים שהם פרשו, האוניברסיטאות לא גייסו אנשים חדשים במקומה, ומספר חברי הסגל בישראל הלך וירד אבסולוטי, תכף אני אראה לכם את הנתונים. זאת אומרת שאנשים ישראלים שיצאו נגיד לדוקטורט או לפוסט-דוקטורט בחול ורצו לחזור, לא מצאו תקנים בארץ, תופעת בריחת המוחות, כמו שהיא נקראת, אני חושבת שהשם הוא מאוד מתאה, אבל המצב היום הוא שיש לנו הרבה ישראלים שלא מצאו את המקום שלהם בחזרה באקדמיה בארץ. ובעצם למצב הזה הגענו לפני כ-3 שנים, כשות"ת ומל"ג החליטו לצאת בתוכנית רפורמה להשכלה הגבוהה, תוכנית 6-שנתית. אני לא אכנס לכל התוכנית כי זה לא כרגע הפוקוס, אבל אני רק אגיד שיש שתי רגליים מרכזיות לתוכנית. אחת, ואולי שמעתם עליה, זה הנושא של שיפור הנגישות באוכלוסיות מסוימות. זה אומר חרדים ומיעוטים, ערבים, שמאוד חשוב לנו כן להגדיל את ההשתתפות שלהם בהשכלה הגבוהה, ואנחנו עושים הרבה מאוד תוכניות בנושא הזה, ומשאבים רבים מופנים לאגף הזה. הנושא השני שעליו אני כן רוצה להתמקד היום, זה הנושא של גיוס סגל איכותי למערכת, גידול בתקציבי מחקר ותוכנית אייקור, תוכנית מרכזי המצוינות. אוקיי, אז הנה בעצם הנתונים שסיפרתי לכם עליהם קודם, אתם יכולים לראות פה את מספר אנשי הסגל הבכיר באוניברסיטאות בארץ על פני השנים. זה שנים עבריות, אני לא יודעת אם אתם עוד רגילים, אנחנו היום בעין ג' אז אתם יכולים לראות שאחרי שהיה סי בתשס"ך של כמעט 4,700 חברי סגל, שוב במשרות מלאות, ירדנו ב-2010-11 ל-4,300. אבסולוטית. ותחשבו שבמקביל מספר הסטודנטים הלך ועלה גם, אז גם היחס סגל סטודנט הלך והורה עוד יותר. אנחנו הצבנו לנו יעד בסוף תוכנית השש שנים, בתשע"ו, 2015-16, להגיע ל-5,000 חברי סגל במונחי משרות מלאות, באוניברסיטאות. זה אומר גיוס של 700 תקנים חדשים, זה גם אומר החלפה של עוד 800 פורשים שיהיו בתקופה הזאת, כי תחשבו שתקופה ארוכה לא גייסו אנשים חדשים, הגיל הממוצע באוניברסיטאות הלך ועלה, ובעצם אנחנו צפויים להרבה מאוד פרישות בשנים הקרובות. אז זה היה היעד שלנו, 700 ועוד 800, 1,500 באוניברסיטאות ועוד כ-400 במכללות. אוקיי? משהו, כמעט 2,000 אנשי סגל במהלך 6 שנים. איפה אנחנו נמצאים היום? היום אנחנו 3 שנים לתוך התוכנית הרב-שנתית. אתם יכולים לראות פה באמת את הגיוס שכן קורה באוניברסיטאות, אוקיי? ובאמת מספר אנשי הסגל הולך וגדל, תכף אני אראה לכם את המספרים של הגיוסים. עדיין השיפוע הוא לא מספיק כדי להגיע ל-5,000, ואנחנו מקווים שהתהליך ילך ויואץ, אבל בהחלט זאת היה המגמה, והמגמה כן התהפכה. אתם יכולים לראות פה את המספרים של הקליטות בשלוש השנים האחרונות, גם באוניברסיטאות וגם במכללות, ברוטו, סך הכל אנשים שנכנסו למערכת, נטו בניקוי הפורשים, כמה המערכת גדלה בסך הכל. סך הכל בשלוש שנים האחרונות קלטנו מעל 1,000 חברי סגל חדשים, שוב במונחי משרות מלאות, זה יותר באנשים, זה מספר מאוד גדול, אוקיי? אתם יכולים גם לראות שהרבה מאוד נקלטו במכללות, שזה יכול להיות אפיק שלא כולכם חושבים עליו ושווה לפתוח עיניים, ותכף אני אסביר מהם האפשרויות גם של קליטה במכללות. אז אלה המספרים, אנחנו כמובן רוצים להמשיך ולהעצים את תנופת הגיוס, ויש גם שאלה נפרדת, אני לא אכנס אליה כרגע, אבל בעיה של להביא כוכבים, אנשים שהם כבר מבוססים ויש להם קריירה אקדמית מוצלחת בחו"ל, מה אנחנו יכולים להציע להם כדי שגם הם ימצאו את המקום שלהם פה. אוקיי, אז ככה זה המספרים. עכשיו, איך בעצם אנחנו עושים את זה? מה הם הכלים שלנו כדי לעזור לגיוס סגל חדש? קודם כל, אנחנו עובדים בעיקר מול המוסדות. בעיקר מול המוסדות, ות"ת ומל"ג היא זאת שמתקצבת אותם, והתקצוב נותן להם תמריצים להתנהגות מסוימת. אז דבר ראשון זה הגדלת בסיס התקציב למוסדות, כמובן המוסדות היו במצוקה תקציבית נוראית וכל הבסיס של התוכנית הרב שנתית, תוכנית הרפורמה, זה גידול מאוד משמעותי בתקציב, גידול של 30% על פני אותן 6 שנים. אז זה אמור לאפשר להם לשכור אנשים חדשים. מעבר לזה, הדרך שבה אנחנו מחלקים את התקציב בין המוסדות היא כזאת, שככל שמוסד ישפר את היחס סגל סטודנט, הוא יקבל תקציב גדול יותר, ולכן יש להם תמריץ חיובי להגדיל את מספר אנשי הסגל במוסדות. מעבר לזה יש להם תמריץ לקחת אנשים טובים, כי ככל שהאנשים האלה גם נותנים תפוקות מחקר טובות יותר, פרסומים טובים יותר, זכייה בקרנות מחקר וכן הלאה, שוב המוסד מקבל תקציב גדול יותר מבטאת. ובנוסף לזה אנחנו פותחים תוכניות מיוחדות שאני תכף אכנס להם, מרכזי מצוינות ומרכזי מחקר נוספים, שספציפית נועדו לקלוט חוקרים חדשים לתוכם. זה מול המוסדות.
מול החוקרים בארץ אנחנו מאוד משתדלים לשפר את תנאי המחקר של החוקרים, וזה כדי שמי שחוזר לפה יהיו לו תנאים שלא נופלים מהתנאים שהוא יקבל בחול, לפחות מתקרבים אליהם ככל שניתן. אז קודם כל אנחנו מגדילים מאוד את קרנות המחקר התחרותיות שעומדות לרשות חוקרים בישראל. הקרן הלאומית למדע ה-ISF מוכפלת פי שתיים במהלך התקופה הזאת, וזה בעיקר כדי להגדיל את הגובה של כל מענק, זאת אומרת שאנשים שזוכים יזכו בתחומים משמעותיים יותר. ויש לנו קרנות מחקר נוספות מול ארצות הברית, כמובן מול גרמניה, והשנה השקנו עוד שתיים מול סין ומול הודו, למחקרים משותפים חוקרים ישראלים וחוקרים משם. אנחנו חברים בכל מיני מועדונים בינלאומיים, כמו במאיץ החלקיקים בז'נבה, סרן, בתוכנית המסגרת השמינית, הורייזון 2020, ותוכניות נוספות שפותחות הרבה מאוד ערוצים לחוקרים שנמצאים בישראל. אנחנו מעודדים שיתופי פעולה בין מוסדים, זאת אומרת שגם אתם במוסד מסוים, אתם יכולים להמשיך לעבוד בתשתיות מחקר במוסדות אחרים, עם אנשים ממוסדות אחרים וכן הלאה. ומאוד חשוב, אנחנו גם מאוד מעודדים גמישות של תנאי העסקה במכללות, נחתם הסכם חדש מול הסגל במכללות, שמאפשר להם לתת גמישות לחוקרים, ללמד פחות ולחקור יותר. זאת אומרת שגם במכללות יש שם תנאי העסקה שהם יותר עוזרים לעשות מחקר. אוקיי, כמה דברים פרקטיים. עכשיו, אתם בחול, חילקנו לכם דפי מידע, מה כדאי לעשות? קודם כל, הברור מאליו, אל תנתקו קשר, תשמרו כל קשר למנחים שלכם, תבואו לבקר בחופשות, תיתנו סמינרים, מיילים וכולי, אני לא צריכה להרחיב, תשמרו על קשר גם כדי לדעת מה קורה וגם כדי שיזכרו אתכם כשבאים להסיק אנשים חדשים. מעבר לזה, אנחנו מארגנים מפגשי מידע עם חוקרים ישראלים גם בארץ, וזה באדיבות האקדמיה הלאומית למדעים, ובת שבע תזכיר את זה, וגם בארצות הברית, אנחנו עושים road tours כאלה ונפגשים עם אנשים, מספרים להם על מה קורה פה. בירידים האלה גם לפעמים מגיעים נציגי המוסדות, ואפשר לדבר איתם ישירות לגבי משרות פנויות וכן הלאה. יש את המאגר של בת שבע, המאגר של האקדמיה הלאומית למדע, שהוא בעצם נועד להשמה באקדמיה ובמחקר אקדמי, מאוד מאוד מומלץ שתירשמו אליו, ובת שבע תסביר מה הוא נותן. השנה השקנו גם את התוכנית הלאומית להשבת אקדמיים, מיזם משותף יחד עם משרד הקליטה, משרד התמ"ת ומשרד האוצר, נורית אייל תדבר עליו, היא מנהלת אותו. הדבר הזה נועד כדי לעזור לכם להשמה, גם באקדמיה וגם בתעשייה, ובכלל עזרה בכל הנושא של המידע והשתלבות בארץ מול כל הגורמים בארץ הרלוונטיים, אוקיי, ביטוח בריאות, ביטוח לאומי, מכס וכו' וכו' וכו'. לכן שני הדברים האלה הם משלימים. כדאי להירשם גם לתוכנית הלאומית להשבת אקדמיים וגם למרכז שבאקדמיה, ושני המאגרים האלה גם יעבדו אחד עם השני. מי שנמצא במדעי החיים, ויש המון, אני לא יודעת אם אתם יודעים, שליש מבעלי הדוקטורט בישראל הם במדעי החיים, יש ארגון שנקרא Bio Abroad, כדאי להיכנס לאתר שלהם כשאתם בחו"ל, להיות חלק מהקהילה הזאת, יש להם הרבה דברים להציע. ותעקבו עדכונים אצלנו גם באתר של מרכזי מצוינות וגם באתר של המל"ג, כל הדברים נמצאים בדפים בחוץ. אוקיי, דברים אחרונים, אפשרויות לקליטה כסגל בארץ, התוכניות הספציפיות שהזכרתי. יש כמה מרכזי מחקר שאנחנו מתכננים כדי לקלוט חוקרים חדשים. דבר ראשון זה הנושא של מרכזי מצוינות, ICOR, Israeli Centers of Research Excellence. אלה מרכזי המחקר שמקבלים תקצוב מאוד גדול ישירות מבטאת, כל אחד בתחום מסוים כדי לבצע מחקר. בכל ICOR כזה חברים, חוקרים שכבר נמצאים בארץ, באוניברסיטאות, מכללות, מרכזים רפואיים, מרכזי מחקר, אבל כל אחד מהם מחויב לגייס חוקרים חדשים, שעוד אין להם משרה בארץ, שיתווספו לאוניברסיטאות או למכללות, יקבלו משרה במסלול רגיל, מסלול תקן, והצטרפו למרכז המחקר, אוקיי? סך הכל, כל מרכז כזה בין 15 ל-25 חוקרים. תוכנית מאוד גדולה, תוכנית שמדינת ישראל הקציבה ל-450 מיליון שקל, אמורה לעודד שיתופי פעולה בין המוסדות, ליצור מסה קריטית וכן הלאה. כל חוקר חדש שמצטרף למוסדות ולמרכז ICOR, מקבל מענק מחקר מאוד גדול למשך 5 שנים, אתם מגיעים ויש לכם שקט, יש לכם תקציב ל5 שנים, לקחת סטודנטים לעשות מחקר, אוקיי, זה מאוד מאוד מקל על חוקרים חדשים, יש לכם כסף לבנות המעבדה שלכם, אם זה רלוונטי, כשאתם חוזרים עד 2 מיליון שקל, וזה מאוד אטרקטיבי. אם יש מרכז מצוינות שנראה לכם רלוונטי, אני מציעה לפנות גם למוסד שאתם רוצים להיקלט בו שהוא חבר במרכז, וגם למנהל המדעי של המרכז, ולדבר איתם במקביל על אפשרויות קליטה. היום יש לנו 4 מרכזים שהתחילו לפעול לפני שנה וחצי בתחומים האלה, אוקיי, אני לא אכנס להם, הם כבר פעילים,
הם גייסו 19 חוקרים חדשים ממקומות שונים בארצות הברית, חלקם אחרי פוסט-דוק, חלקם כבר הייתה להם מעבדה עובדת בחול, והם ממשיכים לגייס, אוקיי? ממשיכים לגייס במהלך הפעולה שלהם. לפני חודשיים בדיוק הקמנו עוד 12 מרכזים, גם במדעי החברה והרוח, גם במדעים מדויקים ומדעי החיים. תעברו באתר שלנו על הרשימה של כולם, יש פרטים על כל אחד מהם, אם משהו רלוונטי, אנחנו גם פה לשאלות אחר כך. מעבר לזה, יש נושאים ספציפיים שבהם הוקמו מרכזי מחקר מסיבות שונות, שגם קולטים חוקרים חדשים. יש לנו היום 6 מרכזי מחקר בנושאים של ננו-טכנולוגיה, כמעט בכל האוניברסיטאות בארץ. יש לנו מרכז מחקר בנושא של דלקים חשמליים, אגירת אנרגיה וכן הלאה, שמובל על ידי בר אילן, וגם בו חברים 4 מוסדות. יש לנו מרכז מחקר בנושא של מדעי הים, גם כל הנושא של גז ונפט, התגליות שהיו לאחרונה, וגם הנושא של ביולוגיה ימית, סביבה. ובמרכז הזה אותו מוביל אוניברסיטת חיפה, בשיתוף עם כלל האוניברסיטאות בארץ, פרט לתל אביב, עם חקר ימים ואגמים ועם המכון הגיאולוגי. אז אם אחד מהתחומים האלה רלוונטי לכם, כדאי לשמור על קשר גם למרכזים האלה. מעבר לזה, יש מענקי קליטת סגל ספציפיים שאנחנו נותנים, מלגות אלון, מלגות שאנחנו נותנים למוסדות, לאוניברסיטאות, על מנת לקלוט חוקרים חדשים מצטיינים. בעצם זה משהו שהמוסדות רואים, לא אתם, אבל זה נותן להם תמריץ לקלוט חוקרים חדשים. ויש את מלגות מעוף שהן ספציפיות לנושא של חברי סגל ערבים מצטיינים. שוב, כל הפרטים האלה נמצאים בחוץ ובאתר שלנו, אז אני לא ארחיב. מעבר לזה, יש מלגות נוספות לקליטת סגל שקשורות לתוכניות האירופיות, שעליהן מרסל ירחיב. אז עד כאן, אני מאחלת לכם המון בהצלחה. תהנו גם בחול, זו תקופה מאוד כיפית. ואם יש שאלות עכשיו שאתם רוצים או משהו? אוקיי, אז תודה.